הבנות שלי, דפנה ואלה, בנות חמש עשרה ושמונה, מוחזקות בשבי החמאס בעזה. שתי ילדות לבד, לאחר שהיו צריכות לראות את אבא שלהן נרצח באכזריות. עברו שלושים ימים מאז שהן נחטפו, מאז שחטפו אותן ממני. אני קוראת לנשיא ארצות הברית, ג'ו ביידן ולראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו אם אתם לא מצליחים להחזיר את הבנות שלי עכשיו אני מבקשת מכם, אני מתחננת בפניכם קחו אותי אליהם עכשיו, תכניסו אותי לעזה אני אהיה החטופה ה-243 רק כשאוכל להחזיק אותם ולהגיד להם שהכל יהיה בסדר לחבק אותם ולהגיד להם שאימא כאן, לא משנה מה יהיה, אימא כאן.